סגי, אתה מסתכל לפעמים שזה לא... אתה שם עין לפעמים? לא, לפעמים אנשים נתקעים באבן. Oh, it's not like I'm not doing that.
הצד הכי... אחי, סבתי כל הסבובים, אני אוכל שום כוח, אני מחזיק אותו מלמעלה. אני גם עלה לי אוכל. אכלתי איזה סטייק, אפילו כשאתה מביא הקרן. אחי, פעם אכלתי לך סלט ירקות ב-12. אני אומר את זה כל שנתיים, אני שוכח. סובלים פעם אחת ככה, זה מהפה שפורט.
ליקי כאילו? זה הרבה אחר. יש שוב בנוח. חמש שנים הסתכלתי, ואז זה גם... אני יכול לצלם? חמש שנים הסתכלתי.